זאת. אם תצליח להגדיר מה זה תודעה, תראה שאין הגדרה כזאת. זה רק כינוי. את זה מכנים עם תודעה, את זה מכנים בלי תודעה, זה הכל, לא מעבר. אוקיי. כך נגיד את הרובוט, נגיד הרובוט אין לו תודעה, למה? כי הוא לא יכול לחשוב לבד. ונגיד שיפתחו מנגנון שהוא יכול לחשוב לבד, אז מה זה אומר שיש לו תודעה? לא, בכלל. זה מה שנתן אותו תודעה, שעכשיו הוא יכול לעשות חישוב לבד. אז זהו, יש... מי מחליט? הרובוט יכול לעשות דברים שאתה לא יכול לעשות, אז אולי יש לו תודעה אחרת. אבל... נגיד הרובוט של גוגל, שום מוח בעולם לא יכול לעשות את מה שהרובוט של גוגל עושה, אז מה זה אומר שהרובוט של גוגל הוא תודעת על? אתה נכנס פה לדברים של הגדרות גם של אינטליגנציה. גם של מה זה תודעה, מה זה תודעה? אני אגיד לך מה זה תודעה. תודעה זה האם הדבר יודע שהוא קיים. זה נקרא תודעה עצמית. אתה מודע לקיומך העצמי. אני מסביר לך שהדבר היחיד שאתה בקושי בטוח אם הוא מודע לקיומו עצמו זה אתה. חוץ ממך, אין לך שום דרך לדעת אם אני מודע לקיומי, אם הוא מודע לקיומי, אין לך, אתה לא יודע אם הוא חווה שהוא קיים. אני לא יודע גם אם השולחן מודע לקיומו. אבל אני לא שונה, אבל אתה שאלת על השולחן, אתה לא שאלת עליו. מה תגיד לי, יש לו תודעה? בסדר, אני אחר... אתה לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת. אתה שואל האם בחוויה הסובייקטיבית שלו הוא חווה שהוא קיים. זה הכוונה, האם הוא מודע לקיומו, האם יש לו תודעה, האם הוא מודע לקיומו. נכון. אתה רוצה לדעת מה הוא חווה, נכון? אני רוצה זאת בעצם מהות השאלה, האם... כן, האם כן. אם הוא לא חווה את קיומו, הוא לא יכול לחוות שום דבר, כי אין שום... כי הוא לא אומר, אני שמח אם אין אני. נכון. זה, אוקיי? אז הדבר רק שאתה... נגיד שאתה יודע שהוא חווה שהוא קיים, זה אתה. אתה לא יכול לדעת אם אני חווה שאני קיים, אתה מאיפה אתה יכול לדעת? נכון. אולי אני לא חווה שאני קיים, אני סתם איזה רובוט שמדבר איתך. אולי איבדתי את התודעה ואני משאיר לפעול מעצמו. אתה לא יכול לדעת. נכון. אז הבנת? עכשיו, לגבי ההמשכיות, אבל מבחינת, אם יש או אין תודעה, אז הבנת מה שאלה, אם יש או אין תודעה, זה כאילו, האם מישהו מודע, האם, כשאני מסתכל עליו, האם הוא יודע שהוא קיים? אז אמרת לך שגם בני אדם זה לא שונה, אתה לא יכול להיות בטוח שהוא יודע שהוא קיים, איפה אתה יודע? עכשיו, לגבי המשכיות, שום דבר לא נעלם. אף פעם. קודם כל, בעולם שלנו, בתוך הזמן והמקום, שום דבר אף פעם לא נעלם. אף פעם לא נעלם ולא ייעלם. זה הכל מחליף צורות, כל הזמן. אין, לא, אף פעם אתה בחייך לא ראית יש שהופך לאין, או אין שהופך ליש. זה לא אומר שזה לא... רגע, שנייה, נכון, קודם כל. נכון. רגע, זה לא יש שהופך לאין. אין שום אפשרות להעלים את השולחן. רגע, אין שום אפשרות בעולם להעלים את השולחן הזה. אין אפשרות. מה שלא תעשה, סך כל החומר שנמצא פה יישאר. אין לך, אבין. אז זה זה, זה אותו דבר. אז הוא יישאר כן, אין, זה אותו דבר, זה לא משנה. אותו דבר, תקרא לזה. עכשיו, אז אתה אומר, לא, אולי כן יש איזו וריאציה שזה הופך לעין, לכלום מוחלט. נכון? למוחלט, כאילו לכלום מוחלט. כי זה כאילו במפץ הגדול, כאילו זה כן בא מכלום מוחלט, כאילו, נגיד, בסדר? אז התשובה היא שגם הכלום המוחלט הוא לא באמת כלום מוחלט, הוא רק שינוי צורה. ביחס אליך, דוגמה, נגיד, אנחנו יכולים לקחת את השולחן הזה ולפרק אותו, ואז להגיד, השולחן נעלם. נכון? אבל הוא לא באמת נעלם, הוא רק שינה את הצורה. אבל אנחנו לא רואים אותו כשולחן, אז לכן אנחנו רואים שהוא נעלם. אותו דבר על העין, המוחלט. נקרא שאתה לא מצליח לדמיין את זה, אז אתה אומר, זה כלום. זה לא כלום, זה משהו, רק שאתה לא מדמיין אותו. אבל הכלום והמשהו זה שתי צורות של אותו דבר. יש בסוף דבר ראשון, שבו אין הבדל בין יש להם. והוא היה, הווה ויהיה, קיים תמיד. אוקיי, תבין? מה שאתה אומר זה שתמיד הייתה תודעה. תמיד, תודעה היא צורה של משהו. תודעה היא היעדר של אין תודעה. מה זה תודעה? מה זה תודעה? מה זה שולחן? תודעה מה זה שולחן? זה מה שאיש על הפעם. מה זה תודעה? אתם זוכרים ששאלו כבר מה זה תודעה? סברתי לה, ומה זה שולחן? מה זה תודעה? מה זה שולחן? מה זה אוויר? מה כל סוג של יש? מה זה מנורה? מה זה? זה משהו אחד, שזה הכל צורות שונות ש... אז לזה קוראים תודעה, לזה קוראים שולחן, לזה קוראים חוויה, לזה קוראים תחושה. זה אותו דבר, זה לא שונה. עכשיו, מה זה נתן מה שדיברתי איתו? שאם אתה מבין את זה, אז אתה גם חווה את זה. אם אתה חושב, רגע, לא, יש שולחנות, יש דומם, יש צומח, אז אתה בחוויה של הפרדה רצינית. אבל אם אתה מבין שזה בכלל, זה לא באמת שונה בשום דבר, רק נראה לך שזה שונה. בסדר? אז אתה גם חווה את זה אחרת, את כל המציאות. אז אתה גם מתייחס אחרת לעצמך, לחיים שלך, לרצונות שלך, לתחושות שלך.
אבל איך עוברים מהחוויה של תפיסה של השוני, של דברים שונים לחלוטין, גם אם מבינים לחוויה שזה אותו דבר, אוקיי. לא עוברים, אם מבינים לא צריך לעבור, כי מבינים. אם לא מבינים, את מתכוונת. אם מבינים לא צריך לעבור. אין דבר כזה גם אם מבינים. אם מבינים לא צריכים יותר לעבור. אם פעם אחת את מבינה משהו מסוים, את לא צריכה עוד פעם... אם באמת מישהו באמת מבין את זה, אז כל פעם מעכשיו שהוא יגיד שולחן, הוא יגיד אני מתכוון לאותו דבר, שעשוי בצורה שפעם נראה כמו שולחן, פעם עשוי כמו אני. זה כאילו פעם אחת, אם פעם אחת בן אדם באמת מבין שזה באמת אותו דבר, נגיד לדוגמה, נגיד שבן אדם פעם אחת גילה שהוא בתוך חלום, אז מאותו רגע כל החוויית מציאות שלו השתנתה. כשהוא אומר, כל הדיבורים שלו זה בתוך חלום. אז אם פעם אחת הבנת שזה אחד, אז עכשיו הכל מתחלף לך לאחד. כמו זיכרון בחוויה, פתאום אתה עמוד הזה סוג של... יש לך הבנה פנימית כזאת, תחושה פנימית שזה אחד, שזה רק, אתה מדבר, זה רק צורה שונה שמדברת על צורה שונה. אבל זה הבנת לגבי המשכיות. אתה תמיד תהיה קיים בכל מקרה. יכול להיות שלא תדע שאתה קיים, אבל קיים תמיד תהיה קיים. זאת אומרת, אם אני לא יודע שאני קיים, זאת אומרת... למה לא? אתה קיים בלי לדעת שאתה קיים. זה יכול להיות. אני יודע שאני קיים. אני יודע שאני קיים, זה הרכבה. זה אני יודע שאני קיים. זה משהו שמודע לקיומו. אבל יכול להיות כמו שיש משהו שמודע לקיומו, יכול להיות משהו שלא מודע לקיומו. חזר תודעה, כי ככה הגדרנו את התודעה. אבל הוא עדיין קיים. נכון, נכון, נכון. אז משהו שקיים, חסר תודעה. נכון, יכול להיות כזה דבר, נכון. אבל הוא עדיין קיים, נכון. אז השאלה היא, שאתה אומר, אתה תהיה קיים, השאלה היא, מה זה אתה, כלומר, מה זה אני? כלומר, אתה מבין מה אני? אני זה תחוש, זה תשורה שאתה... אם אתה אומר שיכול להיות שאני אהיה קיים, בלי לדעת שאתה... בלי לדעת שאני קיים, כלומר... אז לא יהיה אני, לא יהיה אני. התודעה לא תתקיים, אבל בכל זאת אני אהיה קיים. היא תתקיים בלי לדעת שהיא קיימת. היא תתקיים באופן אובייקטיבי. היא לא תדעי, היא לא תדעי, היא לא באופן סופי. מה, מה, מה? האני שלך עשוי ממשהו, הוא תמיד, המשהו הזה תמיד יהיה. מה זה המשהו הזה? האני זה התודעה. לא, אחר, יש את מי אתה, ויש את זה שאתה מודע לזה שאתה קיים. יש אותך, שזה משהו שקיים, והמשהו שקיים הזה מודע לקיומו. לדעתי זה אותו דבר. שלא, אז אני מסביר לך שזה שניים שונים. כהגדרה, אוקיי. תינוק יודע שהוא קיים? לא, עזוב עכשיו, למה להיכנס לזה? תינוק יודע שהוא קיים. מה יכול להיות שהוא קיים? יודע שהוא קיים. הוא כותב, אני לא עושה מדעת כלום. בסדר, מאיפה אתה יודע? לא שהוא. זה שהוא בוכה, זה לא אומר... אבל מאיפה אתה יודע שהוא קיים? מה זה משנה? תקשיב רגע אחד. קודם כל אני לא יודע, אני מעריך שכן. מעריך זה לא מספיק, אבל אני... יש לי שאלה, אתה עכשיו חווה את הקיום שלך. אתה חווה את הקיום שלך, נכון? אוקיי. אתה טועה, מה זה מעריך? אני אומר לך, אתה אפילו לא יכול בטוח שהוא קיים. אז כבר הגעת למסקנה שהתינוק קיים. אפילו הוא אין לך שום דרך לגלות אם הוא מודע לקיום. לא, אני אומר... איך אתה מעריך? על סמך מה? מסטוף, נשמח מה. לפי מה אתה מעריך שלתינוק יש תודעה? אתה אפילו לא יכול להעריך שלא יש תודעה. נכון, אבל לתינוק ספציפי נכון, אבל באופן כללי, אם תשאל אותי האם שאני הייתי תינוק, הייתה לי תודעה. איך אתה יודע? אולי לא עליך ועכשיו אתה חושב שכן. כנראה. אולי לא ועכשיו אתה חושב שכן. אז אם להגדרתך, אני לא יכול להגיד על שום דבר שאני יודע. אתה בקושי יודע שעכשיו אתה קיים, אתה לא יודע מה היה לפני רגע, יכול להיות שלפני רגע לא היית קיים, עכשיו נוצרת ויש לך זיכרון ושתלו לך את החדר ואת הזיכרון והכל. אתה אפילו לא יכול להתחייב על זה שלפני רגע הייתה לך תודעה. אתה יודע שכרגע אתה סוחר שלפני רגע היית קיים, ואני אתמע לך שלפני רגע הייתה לך תודעה, אבל זה אומר שבאמת הייתה לך תודעה לפני רגע? לא, בכלל לא. אתה לא יודע אפילו שהיית קיים לפני רגע. אני אומר שעכשיו יש לי תודעה. כן, אפילו אתה לא מבין עוד מה היא בדיוק. כן, אתה אפילו... הגדרנו אותה, אבל... כן, כן, אתה חווה תחושת קיום, אתה חווה תחושת קיום עצמי. נכון. אז הגדרנו אותה, זאת התודעה. כן, עכשיו בוא תבין מה פירקתי את הנושא של הקיום של התודעה בלי שהיא תדע שהיא קיימת. מה את אומרת? אוקיי. עוד פעם, מה שאלה, סליחה. רגע, חכה, בוא נדע מה היא אומרת. מה את אומרת? לגבי מה? סתם, שתגיד משהו. אה, תגיד משהו. שאני חשבתי שאני קיימת, ואם אין אני אז הקיום הזה הוא האלוהים. תספירי. רגע, מה זה אלוהים?
לפני כן, מה... בוא, בפשיטות, בפשיטות, אוקיי? אם יש אני, אז יש משהו שהוא לא אני. זה הגיוני לך? לא, לא. לא, מה... אוקיי, בסדר, בסדר, הנה, סגרנו, אבל לא, התקדמנו קדימה. אוקיי. אתה אומר אני קיים, נכון? אם אתה, יש לזה משמעות עבורך, לאני קיים הזה? כן. אם יש לזה משמעות, זה אומר שיש משמעות עבורך, לאני לא קיים. נכון. יותר מזה, לאו דווקא לאני לא קיים. אם יש משמעות לאני קיים, אז זה אומר שיש עבורך משמעות לקיים לא אני. אם כל מה שהיה קיים זה רק אתה, אם התודעה שלך הייתה בחוויה שכל מה שקיים זה רק היא, האם היא אתה אומרת אני קיים? מה זה אני קיים? מה זה אומר בכלל? אין לזה שום משמעות, שום ממשות, נכון? המשמעות של החוויה של הקיום שלך, שאתה אומר אני ואתה חווה קיום, זה רק בגלל שבתוכך אתה גם חווה משהו שהוא לא אתה, זאת אומרת זה אני, זה לא אני. אם בחוויה, אתה רואה שולחן, אתה מסתכל על עצמך, אתה אומר אני. כן. אתה רואה שולחן, אתה אומר לא אני, נכון? נכון. אם בחוויה שלך לא היה לך שום דרך לחוות לא אני, לא היה לך דרך נכון, לחוות נכון, אני. נכון, נכון. אוקיי, זאת אומרת שאם יש חוויה של אני קיים, זה אומר שיש חוויה של משהו ש... שהוא לא אני. חושבים שהוא לא... לא, שבחוויה שלך, אוקיי. אם יש חוויה של אני, אז יש חוויה של לא אני. ובמקרה, גם אם יש חוויה של קיים, אז זה גם חוויה של לא קיים. כי אחרת לה משמעות לקיים. יכול להגיד, אני לא אני, אבל קיים, זה אומר שיש גם לא קיים. לפי עכשיו, מה זה אומר? בסוף, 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 האני ומה שלא אני, הם אחד. זה אתה מבין? יש, נגיד, זה אני, זה לא אני, בסדר? ובסוף יש משהו אחד שמקיף את הכל, שממלא את הכל, שתוחם את הכל, אוקיי? מה זה אומר? שאם יעלימו אותי, אז אני אחזור להיות האחד. אני לא אהיה קיים כאני, אבל אני אהיה קיים, אבל אני אשאר מי שאני באמת. כחלק ממכלול, נכון. לא, אתה כבר אין חלק ממכלול, זה כמו רמות. נגיד שיש לנו אחדות, למעלה יש לנו נפרדות, אני לא אני. אוקיי? עכשיו אם אנחנו נוריד את ה... אני לא אני, אז נחזור לאחדות. זה לא שאתה חלק ממכלול, זה לא חלק ממכלול. אם אתה חלק, אז אתה, אתה, אתה לא בחלק, אתה המכלול עצמו, אתה השלם עצמו. כן. לכן, עכשיו, כל הסבל שיש לבן אדם בחיים, זה רק בגלל שהוא חווה שהוא קיים. אתה יודע מה, סובלת? כי את חווה שאת קיימת, זה הכל. מה זה אומר? אם אתה אומר אני ואתה מרגיש משהו, או בפרט, אם אתה, כשאתה אומר אני, אתה חווה משהו הרבה יותר רציני מאשר השולחן, הרבה יותר ממשי במחאות, זה אומר שאתה גם בחוויה חזקה של לא אני. כשבן אדם אומר אני, השאלה מה הוא מרגיש. אם הוא אומר אני והוא מדבר על איזה כוכב או גרגיר אבק בחלל, כאילו ככה הוא חווה את זה, אז הוא פחות חווה את הממשות שלו. אבל אם שהוא אומר אני והוא אומר גרגיר אבק, הוא מתכוון לשני דברים שונים, כאילו הוא חווה אותם אחרת, הוא יותר חווה את הממשות שלו. עכשיו, ככל שאדם יותר חווה את האני שלו, ככה הוא חווה יותר הפרדה משאר הדברים. אוקיי? עכשיו, בפשיטות, כל זמן שיש חוויה של אני, יש סבל. זה כל הסיפור כולו. זה כל הסיפור. אם אתה חווה שאתה קיים, אתה סובל. למה? למה? כי התודעה שלך, אם אתה חווה שאתה קיים, אז אתה סובל. תמיד, לנצח נצחים, היה הווה ויהיה סבל. רגע, גיהנום. למה? כי אם אתה חווה אני, זה אומר שאותה תודעה שחווה אני, גם חווה משהו שהיא חסרה אותו. משהו שנפרד ממנה. כדי להגיד אני, אתה צריך, אתה שומע? זה תמיד אתה מדבר על זה. אתה תמיד מדבר על זה. אם אתה אומר אני ואתה חווה אני, אז זה תמיד ביחס לשלם, שזה אני וזה לא אני. אוקיי, החוויה של האני היא תמיד ביחס למשהו שלם, שזה האני וזה הלא אני. כל דבר שזה מהפה שלך הוא ביחס למשהו. כן, בסדר, שנייה. אבל הראינו שאם יש לך, אם אתה חווה אני קיים, אתה בעצם חווה אני לא משהו אחר. ואז אתה חסר, תמיד יש לך תחושת חיסרון, לא משנה איך צורב את זה, ככה, ככה. עכשיו, בגלל שבן אדם לא מבין את זה, אז הוא... יש לך רצון בעצם, הרצון לא רצון. לא, שנייה, שנייה, ואז הוא לא מבין, למה רע לו? ואז הוא מתחיל לחפש פתרונות עבודה, ילדים, אומר, זה הגוף שלי כואב לי, כל מיני סיפורים. אבל זה הכל מתחיל ונגמר בכך שאתה חווה שאתה קיים. הבנת? ולכן אין לך שום פתרון ושום דרך מילות. עכשיו, אני אסביר. קודם כל אני רוצה להסביר מה הכוונה.
לא יעזור לך שתבין שאתה בחלום, לא יעזור לך שתבין שאתה זה אשליה, לא משנה איך צוהב את זה, רצון לתת, רצון לקבל, אתה, מה שאתה אמרת קודם, תבין שאתה אלוהים, תבין שאתה שטן, תבין שאתה כמעט אלוהים, חצי אלוהים, תבין שאתה קיים ולא קיים, לא משנה איך צוהב את זה. אתה חווה שאתה קיים, אתה בצרה חמורה. גם אם תגיד שיש גלגולי נשמות, אין גלגולי נשמות, אתה תמיד היית קיים, אם לא, אם לא תתעלה רגשית בדברים, אז תשתחרר מהסבל, לא משנה איך צוהב את זה. אתה חווה את קיומך, אתה בבעיה חמורה, לא משנה איך צוהב את זה. ומה הפתרון? כן, מה אתה רוצה להגיד? שזה גם כאילו... ולא משנה, אבל תבינו, זה לא משנה איך תסובבו את זה, זה לא משנה. עם זוגיות, בלי זוגיות, עם סיבה, בלי סדה. אם אתה יודע שזה סיבה ותוצאה. עם סיבה, עם תוצאה, בלי תוצאה, בלי סיבה, את קיימת. אתה יודע שמה שאתה מגיע לך. מה? אתה יודע, מגיע לך. מה זה משנה? אתה קיים, אתה חווה סבל נקודה. רגע, חכי. רגע, רגע, אני רוצה, את שאלת שאלה שהיא לא חכמה. היא לא קשורה בכלל. אני אומר משהו, אם את חווה, אם את אומרת אני ואת מרגישה משהו, את סובלת. גם אם את אומרת אני ואת מרגישה כלום, את גם סובלת. אם את קיימת, אם את יודעת שאת קיימת, את בבעיה. אז מה זה קשור עכשיו סיבה, תוצאה? את מבינה שזה לא קשור? שמה שקורה זה בסדר, אוקיי. אבל מה זה עוזר לך? שם מרביצים לך, זה עוזר לך שאת מבינה שמה שקורה זה בסדר? לא, לסבול. אז מה זה משנה? נכון. אז תתקני את עצמך, תסבירי. כל זמן שבאדם חושב שהוא קיים ולא משנה... כל זמן שהוא חווה את קיומו... אז הוא סובל. ולא משנה איך תסובבי את זה, ככה בגן עדן עם אלוהים, גם אלוהים עצמו סובל, כל תודעה שמודעת לקיומה סובלת. למה? כי להיות מודע לקיומך פירושו שהישות חובה חסר. זה הכל, לא משנה איך צריך את זה. ולכן... אני חושב משמע אני קיים, אז אתה אומר, אני קיים, משמע אני סובל. אתה קיים, לכן אתה סובל, לא משמע. אתה קיים, לכן אתה סובל, אתה סובל, משמע אתה קיים, וכו' וכו'. ולכן בעיקרון אין פתרון לזה. הפתרון היחיד זה לא להיות קיים. אוקיי, עכשיו מה זה אומר לא להיות קיים? מה הכוונה לא להיות קיים? בוא נגיד שהפתרון זה לא להיות קיים. אבל ברמה הלוגית אין שום אפשרות, או זה נראה, לכאורה נראה, שאין שום אפשרות שאת עשי משהו כדי לא להיות קיימת. כי זה כמו להגיד לך תלכי לשום מקום. את צריכה ללכת, את צריכה להפוך לא להיות קיימת. מה תעשי? לא לעשות כלום, מה תעשי? מדיטציה? זה כלום, זה רק מחלט. אני עושה. אה? כל זמן שאני עושה, אני קיים. כן, זה לא משנה. אז בוא נתרכז בנקודה אחת על הקיר, בוא נתרכז ברעש, בוא נתרכז בגוף, בוא נתרכז פה, בוא לא נתרכז. אתה אומר. רגע, חכי, חכי, אני רוצה עכשיו להסביר למה שום, למה יש פה בעיה רצינית ששום דבר לא יכול לפתור אותו. כי אתה קיים, זה בעיה. אתה קיים, נקודה. עכשיו, למה זה בעיה? כי אתה לא בחרת להיות קיים. זה לא שאתה אומר, טוב, טוב, איפה אני מחבא את המתג. אני לא זוכר שבחרת להיות קיים. אני במקרה זוכר שבחרת להיות קיים. אני בוחר להיות קיים. אבל בן אדם עצמו, רגע, אני לא בחרתי להיות קיים. מה, מישהו שתייעץ איתי קודם? איפה התקבלה החלטה שאני אהיה קיים? זה מה שהוא גורם לך להיות קיים, וזהו, אתה לא, מה, לא בשליטתך, מה אתה יכול לעשות? לא לאתה, מישהו שאל אותך. כן, לא, אבל נגיד שכן, נגיד שאתה, הנשמה שלך בחרה להיכנס לגוף, נגיד. אבל זה שתהיה קיים, אתה לא בחרת את זה. למה לא יכול להיות שבן אדם בחר להיות קיים? כדי להגיד שאת בחרת להיות קיימת, זה אומר שאת צריכה לא להיות קיימת ולבחור להיות קיימת. אבל אם את לא קיימת, את לא יכולה לבחור להיות קיימת. נכון. את הבנת? תסבירי. כן. כי אם אני לא קיימת, אני לא יכולה לבחור להיות קיימת. אז אם את קיימת, אז זה בטוח לא שאת בחרת. לא יכול להיות שאת, מה, אני כלא קיימת בחרתי להיות קיימת, הרי לא הייתי, אז איך בחרתי להיות קיימת? ואני אגיד לכם שאם בן אדם היה חווה את הלא הייתי, שזה הוא, אז הוא מבין שהוא בחר להיות קיים. מה אמרתי? אם את לא היית קיימת, אז אם את לא קיימת, איך תבחרי את הקיום שלך, נכון? אבל אם כשהיית אומרת לא קיימת, היית מבינה שזה עדיין קיום ושזה את, אז היית מבינה, אני כלא קיימת, בוחרת להיות קיימת. היית חובה את זה מהלפני לאחרי. מהעין לרש. כן, אבל רגע, אבל חכו. בעיקרון, קודם כל, לכן, כל השיטות בעולם לא עוזרות. וזה לא משנה. וזה רק מחליפים צרה אחת לצרה אחרת. איך זה לא צורב את זה? אז למה לפעמים אנשים נדמה להם שיותר טוב להם ופחות? כי יש פה
תרמית. כל בן אדם בעולם הוא בטוח שאם הוא יעשה משהו מסוים יהיה לו יותר טוב, ואז הוא עושה את זה, והוא מרגיש יותר טוב, אבל אז אחרי תקופת זמן הוא מרגיש שזה חזר לקודם. וזה תמיד ככה, תמיד זה ככה, לא משנה איך צריך, זה תמיד ככה. הרעיון הוא שבן אדם נמצא, בוא נגיד נדבר על נושא של הערה רוחנית, לא מה שאני מדבר, מה שאנשים מדברים. בן אדם אומר, אני אעשה מדיטציה של כמה שבועות, אגיע להערה, לשחרור, אוקיי? הוא היה לו כל כך רע קודם, זה כמו נגיד בן אדם היה בצינוק, 10 שנים, עכשיו אמרו לו, טוב, בוא נוציא אותך מהצינוק, נשים אותך בכלא הרגיל. אז הוא חווה שחרור, הערה, אומר איזה הערה, איזה תחושה, והוא קם לספר, אתם יודעים, רגע, שנייה, שנייה. רגע, חכה, עכשיו, מה אני בא לומר? בגלל הקונטרסט של הקודם, אז נדמה לו שעכשיו הוא במקום טוב. הוא לא בשום מקום, הוא רק יישאר שם עוד קצת זמן, והוא יבין שהוא לא פתר שום בעיה. עכשיו, כל האנשים הרוחנים בעולם שהגיעו להערה, כולם, רובם, כולם נגיד, אם הם היו באמת מגיעים לקצה של ההערה שלהם, הם היו רואים שהם בחושך. הם כאילו סגורים על זה שהם הגיעו לאיזה הבנה, לאיזה משהו. כל זה קשקוש. אם אתה קיים, אתה בבעיה חמורה. אתה תגלה את זה במוקדם או במאוחר. הרבה אז, אז, אז הנה המוקדם. הרבה מורים שהם לא קיימים. סדר, אנחנו נעביר אותי, יש שני דברים. דבר ראשון, אם אני אעביר אותם תחקור, לא, לא, גם את הטקסטים שלהם. לא, להם עזבו את הגוף. מה עשו? רגע, רגע, שמה עשו? לא, אני אומר שאולי הם לא קיימים. מה זה אומר לא קיימים? לא, אתה אמרת משהו, אמרת אולי הם עזבו? אני אגיד שהם הגיעו ל... אין אני, אין אני. מה זה אין אני? ככה הם כותבים. מה אני שואל? מה שאלתי? מה זה אין אני? את אמרת אולי הם עזבו? אני לא יודעת מה הם. את אמרת אולי הם עזבו את ה... לא, לא אמרתי. את אמרת משפט. אתה לא יכול לשאול אותם, השתבלתי. אה, שהם באמת כותבים. באמת במובן ה... פיזי. תקשיבי, בואי נניח שהם הגיעו, בסדר? את יכולה להגיע לזה? תגיעי, מה זה אכפת לך, הגיעו או לא הגיעו? כן, אנחנו. גם כולנו הגענו. לא, זה מפריע לי שאתה אומר שאף אחד לא הגיע. אני אומר לך שלא הגיע. אף אחד. אף אחד. כן, אף אחד. גם אני לא הגעתי. אני מסביר לך טריקים, אני אבל לא רוצה להגיע. תקשיבי, מה שמשנה... אני רוצה להסביר משהו, זה לא עניין פרסונלי אם מישהו הגיע או לא, אוקיי? זה לא, נגיד שעכשיו יש גוף, מה זה נגיד, נגיד תזרקו שם של מישהו, מישהו מבורזם, נגיד אושו, אושו, נגיד אושו, אושו, בוא נדבר על אושו, בוא נגיד נדבר על אושו, אוקיי, מה זה אושו? אושו זה בעצם שכל שיוצא באמצעות גוף מסוים, באמצעות צורה, אוקיי? כשאני אומר אושו לא הגיע, אני לא מתקבל לומר שהצורה לא הגיעה. הדבר האחרון שאכפת לי זה אם הצורה של אושו, אם היא חובה תודה או לא חובה, מה אכפת לי? מה אכפת לי? הנה, השולחן הגיע, הוא לא קיים, בסדר? תהיה כמו שולחן.